שלום לכם, אנחנו עם עוד פרק במוסף גלובלי. היום אנחנו רוצים לצאת אל מחוץ לגלובוס שלנו אל החלל. המסע שהתחיל האנושות לפני 62 שנה, הגיע לסיוע בצעד הגדול קטן של ניל אמסטרונג, הוא קיבל בשנים האחרונות מפנה. לא עוד תחרות רק בין מדינות על יעדים לא ברורים, אלא שורה של חברות וארגונים שמנסים עכשיו לכבוש את החלל כדי לשנות את העולם שלנו, כאן בכדור הארץ. רק בשבוע שעבר ליווינו כולנו את בראשית בדרכה לירח, אבל לאן מתקדם המרדף הזה? מה המטרות שלו? והאם ומתי נגיע גם אנחנו לירח? לאן הולך המסע על החלל? הנה הכתבה של איתמר מאירי. בחלקה הצפוני של סין, בלב מדבר גובי הענקי, שוכן מבנה מוזר שנראה כאילו נלקח מסרט מדע בדיוני. המבנה הזה הוא תחנת סימולציה, הדמיה, שבה אמורים להתאמן בעתיד הקרוב טייקונאוטים, אסטרונאוטים סיניים, לקראת אחת המשימות השאפתניות שידע המין האנושי, כיבוש מאדים. הסיבה שאנחנו בכלל מסתכלים על מאדים, וזה חשוב להבין, זה כי מאדים נמצא באזור הישיב, או הגולדילוק זון, כמו שקוראים לו. זה אזור שבו אנחנו חושבים שלא חם מדי ולא קר מדי, והתנאים הם סבירים בשביל לנסות ולבנות מושבות מחוץ לכדור הארץ. בחודש שעבר נאם סגן נשיא ארצות הברית מייק פנס לפני מועצת החלל של ארצות הברית. נאום שכולו מפגן פטריוטיות וגאווה לאומית. Just as the United States was the first nation to reach the moon in the 20th century, so too will we be the first nation to return astronauts to the moon in the 21st century. פנס הדהים את הנוכחים כשהבטיח להחזיר את האדם לירח כבר בעוד 5 שנים. האדם הזה הדגיש, יהיה אמריקני. כי בכל זאת אנחנו נמצאים במרוץ, ואמריקה הרי חייבת להיות במקום הראשון. And let me be clear. The first woman and the next man on the moon will both be American astronauts, launched by American rockets from American soil. אין דרך טובה יותר למכור לאמריקנים משימה שעולה מיליונים למשלמי המיסים, מלומר להם אנחנו בתחרות. אבל האם אנחנו באמת בעיצומו של מרוץ לחלל? ואם כן, האם זו תחרות שחשוב כל כך לנצח בה בכל מחיר? We are resetting the spacecraft to try to enable the engine. The main engine is back on, but we have lost communication with the spacecraft. בשבוע שעבר נסענו עינינו בציפייה ובמתח אל הניסיון הכושל של החיילית הארץ ישראלית הראשונה מסוגה לנחות על הירח. We unfortunately have not managed to land successfully. We are the 7th country to orbit the moon and the 4th to reach the moon's surface. אבל לצד ההתלהבות המובנת מהכישלון המופלא, עלו גם לא מעט תהיות. למה אנחנו צריכים את זה? לא כדאי לפזר את הכסף, פרטי או ציבורי, על הצרות שיש לנו כאן למטה, על האדמה? Darling, the moon is down. מה יש בירח הזה, בחלל, שמושך אותנו כל כך? It's a report from man's farthest frontier, the radio signal transmitted by the Soviet Sputnik, the first man-made satellite as it passed over New York earlier today. במרוץ הראשון לחלל, אי שם בשנות ה-50 וה-60, הסובייטים ניצחו בסיבובים הראשונים, אבל הפסידו בנוקאוט. It's one small step for man, one giant leap for mankind. האמריקאים, כאשר הם שלחו אסטרונאוטים לירח במסגרת תוכנית אפולו, הם ראו נסיקה בכמות הצעירים שהולכים ללמוד מדעים, הנדסה, מתמטיקה. גם אם האנשים האלה לא התעסקו בתעשיית החלל, הם בפירוש הרימו ושיפרו את המצב הטכנולוגי של ארצות הברית, המצאות, ומכאן גם הכלכלה שלהם השתפרה. כעת יש יריבה חדשה והיא סיפקה לנו לא מכבר הצהרת כוונות רצינית. We begin with an historic achievement for China's space program this morning. Chinese state media reports a spacecraft has successfully landed on the dark side of the moon. סין ניצחה במקצה הראשון של המרוץ החדש, אם תרצו, כשהצליחה להנחית בפעם הראשונה גשושית על הצד הנסתר של הירח. כעת היא רוצה להיות הראשונה שתקים בסיס מאויש על הגוף השמימי, אולי כבר בעשור הקרוב. הסינים מחפשים שם על הירח במקום הנחיתה הספציפי הזה מים, כאמור קרח, שממנו אפשר לייצר דלק אחר כך ולהגדיל למעשה את המושבה שמתכננים להקים שם על הירח. הם גם עושים ניסוי ביוספרי ראשון, הם בעצם מגדלים
צמח ראשון בתוך מיכל סגור בתנאי כבידה נמוכה של הירח. אם אנחנו, ארצות הברית ואחרים, נתעלם מהעניין הזה, ואנחנו נשאר הרחק מאחור. אבל בבייג'ין לא מסתפקים במשימות התיישבות. לפני כחודשיים הזהיר הפנטגון כי סין ורוסיה מפתחות נשק חלל קטלני, תותחי לייזר וטילים אלכוהוליים שמסוגלים להשמיד לוויינים אמריקנים. יש מי שמעריכים כי לסינים תהיה יכולת לפגוע בלוויינים כבר בשנה הבאה. זה מאיים להפוך את מרוץ החלל למרוץ חימוש בחלל. בחודש שעבר נפגשו בז'נבה נציגים מ-25 מדינות לנסח חוקים בינלאומיים ליתר דיוק בין גלקטיים. האמריקנים הגיעו טעונים. The United States has raised concerns over many years that the Russian Federation is actively pursuing the development and deployment of anti-satellite weapons. This example raises fundamental, concrete questions concerning our ability to discern the intentions behind one country's actions in space. תארו לכם מצב שבו הודו למשל מאיימת על פקיסטן בחיסול לווייניה. אז כדי למנוע מלחמות כוכבים עתידיות, אולי כדאי שנשאיר את החלל לידיים פרטיות. בשבוע שעבר נרשם ציון דרך היסטורי. טיסת התיירות הראשונה אל מחוץ לאטמוספירה המריאה מפלורידה, ועליה הלקוח הראשון ששילם ממיטב כספו בשביל חוויה לא מהעולם הזה. המעבורת שוגרה על גבי הטיל העוצמתי ביותר בשוק היום, פלקון 9, והוא לא שייך לשום מדינה או סוכנות ממשלתית, אלא לאדם פרטי, אילון מאסק והחברה שלו, SpaceX. יזמי על כמו מאסק, בזוס וברנסון צמצמו פערים באופן בלתי נתפס, והם חזק במרוץ, ואולי אפילו יעקפו את כולם בסיבוב, כלומר בשיגור. אחד הדברים המעניינים שאנחנו רואים זה שאם בעבר היינו צריכים בשביל כל שיגור של חללית או לוויין לבנות טיל מחדש ולאבד אותו בכל פעם, כאן אנחנו רואים שיש חברות שמפתחות טילים רב פעמיים. זה אומר שאחרי שאתה משגר את החללית או את הלוויין, הטיל חוזר בחזרה לנחיתה המושלמת ויכול להעמיס את החללית או את הלקוח הבא. קשה לדעת כיצד ייראה עתיד המין האנושי. האם באמת נתיישב יום אחד במאדים? האם הכדור שלנו מתישהו יתחיל להתפורר, ואולי אסטרואיד יהפוך אותו לבלתי ניתן ליישוב? עד אז נמשיך להתפתח ולהמציא, לא לשם הישרדות, אלא לשם התפתחות. לא רחוק היום שתוכלו להגיד לילדים שלכם, עד גיל 21 תגיעו לירח, וזה יהיה נכון. Darling, the moon is down. עכשיו בואו נסתכל על העתיד של המסע האנושי לחלל. אם עד היום השחקנים על המגרש הזה היו מדינות וממשלות, העתיד נמצא במגזר הפרטי. בשנה שעברה בלבד הגיעה השקעה פרטית בתחום החלל לשיא של כמעט 4 מיליארד דולר, וזה רק ילך ויגבר. מה שמאפשר את המעבר של תחום החלל למגזר הפרטי, אלו שתי מהפכות המתרחשות בשנים האחרונות. אחת קשורה למזעור. הטסה של קילוגרם אחד לחלל עולה כ$20,000. לכן המשקל של הלוויינים והחלליות הוא קריטי לעניין העלויות. כעת מפתחים לוויינים זעירים, השוקלים, שימו לב, קילוגרמים אחדים, לפעמים אפילו פחות מקילוגרם אחד. בשנה שעברה שוגרו לחלל לא פחות מ-235 לוויינים זעירים כאלה. המהפכה השנייה קשורה לטכנולוגיית השיגור עצמו. אנחנו מכירים את התמונות של המעבורות, מעבורות הענק מחוברות לשלושה טילים ענקיים. אחד נופל בים, שני נשרף באטמוספירה, ועוד אחד הופך פשוט לזבל בחלל. אז לא עוד, החברות, למשל של ג'ף בזוס ואילון מאסק, מייצרות עכשיו משגרים רב פעמיים. הם נוסעים את הלוויין לחלל וחוזרים איתו לכדור הארץ. אפשר להשתמש בהם שוב. ומה מחפשים המשקיעים הפרטיים בחלל? שימו לב לכמה יישומים שעליהם עובדים היום. מאות לוויינים קטנטנים שגודלם קופסת נעליים יספקו פריסה עולמית של אינטרנט. חברה לכריית מתכות יקרות, טיטניום, זהב, אולי אפילו יהלומים, מאסטרואידים שנמצאים לא רחוק יחסית מאיתנו, וכמובן, תיירות החלל. אז העתיד של החלל נמצא בידיים הפרטיות, לא עוד רק ממשלות ומדינות. זהו, עד כאן מוסף גלובלי שלנו לשבוע הזה. נשוב עם מוסף חדש בשבוע הבא.